מוריי ורבותיי, אני קורא מעומק ליבי לכל הקהל הקדוש לבוא לעזרת השם בגיבורים. הסתלק לעולמו המנוח הרב עמוס אביב זכר צדיק לברכה בגיל צעיר, בן 55 שנה היה במותו. הקדוש ברוך הוא, שהוא אבי היתומים, מבקש מאיתנו שנעזור לילדים שלו. הרבנית שנשארה אלמנה עם 15 ילדים. הילד קטן עוד בת שנתיים. להאכיל ולהלביש ולהעמיד על רגליהם 15 יתומים. הרי זה מיותר כל מילה להסביר את הצער של האלמנה הזאת. קומם איתה את כל ילדיה. אין ספק שמי שיעזור הקדוש ברוך הוא יעזור לו, שהוא לא יצטרך חס וחלילה למקביות כאלה. הוא יראה נחת מתוך בריאות ושמחה מהילדים שלו ומהצאצאים שלו. הקדוש ברוך הוא סופה ומביט, ואדם נותן תרומה לפי כוחו, והשם מברך אותו בכפלי כפליים.